מעיין גלן, אלוף ישראל, ספרינטיליקס, טריקינרת 2024, אלמוג אלעזרי, במקום השני, צמוד תמוזריה. הרגשה מעולה, הייתה תחרות מצוינת, אווירה טובה, היה מעולה. הכל עבד לפי התוכניות, סך הכל מסלול נהדר, מזג אוויר מעולה. בתחרות זכיתי פחות טוב, יצאתי קצת מאחורה, אבל עשיתי חילוף טוב ויצאתי טוב לרכיבה. ברכיבה עבדנו פלטון גדול, כולם ביחד, ואז עשיתי חילוף מעולה ליציאה לריצה, יצאנו, פתחנו חזק, מקמנו, נשארנו שלושה מקדימה, אני, תומר שפירא ואלמוג אלעזרי, רצנו את כל הריצה ביחד עד הסיום בעצם, עשינו פיניש ואני ניצחתי. היה מעולה.